לושוביץ' לצרפתי, איזה כדור מצוין, עכשיו עד נבדל, זהו אבידור למרכז, קלושוביץ', פתימה! 1-0 הפועל חיפה! ברוך, הסתכלות להיכנס עם זה, ברוך עושה את זה קצת קצת לאט, יכול היה להמשיך לקו, מדהים לרד לצד שני, הנה דבוק, איזו הצירה של ברק לוי, ושאר, שאר של רני ב-2-1, האם אתם מאמינים למה שאתם רואים? כדור זה פנימה עכשיו, ואין אחד הזה, פריצה ב-2-2, גולאסו של פריצה! תומר אנרדי, יבגני, מצב טוב. כדוסי, יובל שבתאי, מיישר כדור מצוין לכחלון, יציאה של מרציאנו ויציאה מסוכנת, הנה ניסיון ורשר וזה ברשת! גיא דיין, 45 מטר וכולם קופצים על יובל נעים, המהפך של הפועל עכו מושלם בדקה 71, גיא דיין